לייצר מתאי עור, תאי אב של ביצית וזרע מחוץ לגוף האדם. מה המשמעות של זה? המשמעות עשויה להיות לידת ילדים ללא צורך באישה. הנה כתבתה של קטי דור. הרעיון הזה נשמע אולי לא הגיוני, אבל במכון ויצמן הפכו אותו להגיוני מאוד ואפילו ממשי. שם הצליחו לייצר מתאי עור של אדם, תאי אב של ביצית וזרע. במילים אחרות, יצרו ביצית וזרע בתוך צלוחית פלסטיק מחוץ לגוף האדם. המעבדה שלנו מתעסקת באיך אנחנו יכולים לקחת תא בוגר, למשל תא עור, ולהחזיר אותו חזרה למצב עוברי. כלומר, זה המצב של כמעט התא הראשון בהתפתחות העוברית של האדם, ושאשר ממנו אפשר לייצר כל תא אחר בגוף. התהליך של הפיכת תאי עור לתאים עובריים הוא גילוי של מדען יפני שזיכה אותו בפרס נובל לפני כשנתיים. דוקטור חנה עם צוות חוקרים בריטים הזריקו לתאים העובריים שנוצרו מתאי העור האלה גנים מסוימים, שהפכו אותם לאחר 6 ימים לתאי אב של זרע וביצית. זאת רק חצי הדרך לתאי זרע וביצית שלמים, אבל הגילוי הזה יש ויהיו השלכות דרמטיות למי שסובלים מבעיות פוריות. אם אנחנו נגיע יום אחד שאנחנו מייצרים מתא עור לחזור אחורה ואז לייצר ביציות, כמובן, וזה המטרה, זה מאוד מאוד חשוב לאנשים שסובלים מבעיות פוריות, אנשים שאחרי כימותרפיה וטיפול בסרטן סובלים מבעיות פוריות, וזה אולי המטרה העיקרית של המחקר שלנו. אנחנו חולמים היום בצד הקליני של המתרס, אנחנו חולמים על זה שנוכל להביא בשורה חדשה לאנשים, אותם נשים שהשחלות שלהם התרוקנו מביציות, או אותם גברים שאין להם ייצור הזרע שלהם פגום או בכלל לא קיים, להביא להם ילדים עם הגנטיקה שלהם. הגילוי הזה פותח צוהר לאתגרים נוספים. האם אפשר יהיה לייצר ביצית מתא עור של גבר או זרע מתא עור של אישה, מה שיאפשר בעתיד לזוגות חד-מיניים להביא ילדים לעולם? כל מה שצריך בשביל לייצר תאי מין נקביים זה שיהיה קרומוזום X1. אז כמובן לזכרים יש X ו-Y. אז היום אנחנו טכנית יכולים לגרום לאיבוד קרומוזום Y מאוד בקלות בתאים. אחרי פרסום מסקנות המחקר בקהילה המדעית, קיבלו החוקרים פניות ממרכזים שונים בעולם, שכבר עובדים על מחקרים דומים לשיתוף פעולה, כך שנראה שהרעיונות האלה אכן יתממשו בעתיד. הבנתם? כבר יותר מחודש הפרקליטים בשירות המדינה נוקטים עיצומים במחאה על הדוח